אני שומע, אבל אני חושב שזה מה... זה מהמיקרופון פה. רגע. כאילו שומעים. פותח את ישיבת הוועדה היום 11 לדצמבר 97, והעדות של היום היא של מר לובה אליאב בתיק 159-97. בבקשה מר אליאב. תודה רבה כבוד השופט וחברי הוועדה. תודה רבה לך שהועלת לבוא. הייתה כתבה בג'רוסלם פוסט, ככה כתבה מקיפה על המפעלים שלך בימי הקמת המדינה, וחשבנו שבתור אחד המנהיגים של היישוב או התופסים עמדות תוכל להעיר לנו כמה דברים, ולכן הזמנו אותך. אני רוצה להקדים קצת כדי לתת לך רקע מה שאנחנו מחפשים. אנחנו יושבים לברר את פרשת העלמותם של ילדי תימן, ויש לנו עדויות רבות, בייחוד של הורים, על הדרך שבה נעלמו הילדים. יש כמה דברים כלליים ממנהיגים שהיו באותו זמן בקשר לבעיות שהתעוררו בפנינו. זאת אומרת, אם נעלמו ואנחנו עוד לא קבענו שום עמדה, איך הם נעלמו, על ידי מי? ונתקלנו בקיר אטום מצד כל מי שעמד מהצד השני של המתרס, זאת אומרת רופאים, אחיות, נהגי האמבולנס, אנשי אדמיניסטרציה במעברות. פה בכלל הם כאילו נעלמו, יכול להיות שהם נפטרו בינתיים. והמטרה שלנו היא לדעת, אולי אתה בתור אחד המנהיגים, אני אתחיל בשאלה, האם שמעת שמועות שבאותם הימים כאשר שיקנתם את העולים מתימן במעברות, הגיעו גם עליכם שמועות שגונבים ילדים במחנות ומוכרים אותם, או כל מיני גרסאות, מוסרים אותם לאימוץ? וגם הייתה עדות סנסציונית של רב אחד שסיפר על גילוי שלו בארצות הברית, שהוא מצא שם ילדה תימניה מאומצת ושמע שהיא לא יחידה במצב הזה, ושהיו עוד ילדים רבים שנשלחו לארצות הברית. זה באנגלית אומרים שזהו בקליפת אגוז,
מה שנחוץ לך בתור רקע. והייתי רוצה שתפתח אתה ותגיד לנו מה אתה יודע בנידון זה. כנהוג, אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. בוודאי. והתיק הוא מספר 159 על 97. כן. בבקשה. תודה רבה שוב. אני רוצה ראשית לומר נוגע לשמי. שמי הוא אריה ולובה שדבק בי מילדותי, כך שזה אריה לובה אליהו, השם העברי הוא אריה. זה גרם לי קשיים, כי חיפשתי בספר הטלפון את השם לובה. כן. ומצאתי שני אריה. כן, אבל זה לפעמים דבק במישהו שם אני יודע כמו צ'יץ'. זה דבק בו ולא זז ממנו. כך גם איתי. כבודך ישאל לאנשים מי הוא אריה אליהו, אתם ידעו לובה, ידעו הרבה יותר. עכשיו אני רוצה אולי ברשותכם לומר מה היה תפקידי. זה טוב שלומר מנהיג, אבל פשוט לתאר מה היה תפקידי בשנות ה-50. אנחנו מדברים על שנים 48-54. כן, בסדר, בבקשה. אני אדבר מה היה תפקידי ב-48-54, שזהו התחום. ובכן, ב-48, כמו בני גילי, בני דורי, הייתי בצהל, הייתי קודם בשיירות ירושלים, שיירות נחשון, ואחרי זה בחיל הים, והשתחררתי בדרגת סגן אלוף, שאז הייתה דרגה גבוהה. וב-48 עסקנו בעקיפין בעולים בחיל הים, להביא את, בעיקר את עולי קפריסין שהיו כלואים, להביא אותם, ומיד רובם הלכו לצהל. בראשית 49 מונה לוי אשכול, זיכרונו לברכה, לראש המחלקה להתיישבות של הסוכנות. וכידוע לכם, הסוכנות הייתה אז המובילה הרבה יותר מאשר היום בכל נושא העלייה והקליטה וההתיישבות. לאין ארוך היא הייתה, היות והיו לה הכלים מתרום המדינה, ומשרדי הממשלה עוד היו קטנים וחלשים וצעירים, הסוכנות במחלקותיה הגדולות נשאה בכל העול של העלייה והקליטה וההתיישבות. ואשכול חיפש עוזר, ואני הומלצתי על ידי שאול אביגור, שעבדתי איתו בהעפלה, לעבוד עם אשכול. ובראשית 1949 התחלתי לעבוד איתו כעוזרו האישי. עבדתי איתו בשנים הקשות האלה שאנחנו מיד נדבר עליהן, מ-49 עד 53, בענייני התיישבות, עלייה וקליטה. מפני שהוא אשכול בתוקף מעמדו היה לא רק ראש המחלקה להתיישבות, הוא היה חבר בהנהלת הסוכנות, בצמרת של הנהלת הסוכנות, ונניח גיורא יוספטל היה גזבר, אבל הוא כבר אשכול, לא אגיד על פיו נשק דבר, אבל הייתה ודאי איזו שלישייה מובילה, בכל שלושה הוא היה בין המובילים. ועבדתי איתו צמוד, יומם ולילה. ישנה אנקדוטה, כשהתחלתי להתקבל, כי עבדתי ביום הראשון, הוא שאל אותי אם אני נשוי. אמרתי כן. הוא אמר לא טוב. אז, יש לך ילדים? אמרתי כן, יש לי תינוק. אז הוא אמר לא טוב, לא טוב. יש לך הורים? אמרתי כן, יש לי אם זקנה. הוא אומר לא טוב, אני רציתי לסגור את הדלת וללכת. אז הוא אמר לי חכה רגע, אני אומר לך שאתה תתחיל לעבוד איתי, אנחנו נעבוד 20 שעות ביום, עולים מתחילים להגיע בקצב של אלפים ורבבות, ואנחנו נעבוד יום ולילה, ואני חיפשתי רווק יתום.
שהייתה לא רווק ולא יתום, אז התחלתי לעבוד איתו, וכך עבדנו שלוש שנים, שלוש וחצי שנים רצופות, ממש בחדר אחד. לא היה דבר שהוא ידע שאני לא ידעתי, זה חשוב לצורך ענייננו. ב-53 אני התנדבתי להיות מדריך של המושב הראשון של עולי קוצ'ין מהודו, מדרום הודו, וישבתי איתם ב-53 וחלק ב-54 במושב נבטים, מושב נבטים מזרחה מבאר שבע. אולי אני אחרי זה נדבר על זה, שיכול להיות שיש לזה איזו השלכה על הנושא שכבודכם עוסקים בו. ב-54 אני התמניתי על ידי אשכול לראש או מנהל חבל לכיש, זאת אומרת הקמת עיר שברבות הימים תהיה קריית גת, וכ-40 יישובים, רובם מושבי עולים, בתוכם גם של יוצאי עולי תימן, חבל לכיש. זה 54. אחרי זה הרי אתם אומרים שזה פחות מעניין. אלה השנים שבהם, אלה התפקידים שבהם עסקתי. אולי ברשותכם אני ארצה לתאר רקע כללי של הבעיות שבפניהם ניצבנו. זאת אומרת, אני מדבר כאיש שעבד עם אשכול, שבהם השלישייה או הצמרת של המעלים והקולטים עמדה. ובכן, הנושא הראשון שאני זכור לי היום במרחק של 50 שנה הוא בעיית המזון. מתחילים להגיע עולים, ועוד נדבר תכף באיזה קצב, לפעמים 1,000 ליום, וקודם כל במה יאכילו אותם ואת 600,000 התושבים של היישוב הוותיק. הייתה בעיה אקוטית של מזון. היום קשה לתאר את זה, אבל באותם הימים לספק את אבות המזון, סוכר וקמח ושמן ואורז, זה היה חיוני. צריך לזכור שבישראל הצעירה החקלאות הייתה מזערית, זאת אומרת של הקיבוצים הוותיקים והמושבים הוותיקים וזהו. תעשיית מזון לא הייתה בכלל, זאת אומרת היה צריך לייבא את הרוב הגדול כולל מוצרי חלב וביצים, ועברו מיד להפקת ביצים והפקת חלב ואחר כך את אותם אבות מזון שהזכרתי, את הסוכר והקמח והשמן. ואם זכור לי היום, זאת הייתה הבעיה, איך משיגים אוניית קמח או סוכר. וצריך לזכור מה הייתה ההחלטה שכבר עוברה לממשלה, אבל היא נולדה בחוג הזה של אשכול וחבריו, להטיל משטר צנע על כולם. זאת אומרת שהמזון ניתן, אבות המזון ניתנים לפי תלושים, ואם אני הייתי נשוי והיה לי ילד אחד, אז קיבלתי מנה מסוימת או פנקס מסוים של תלושים, ועולה חדש, אם הגיע עם משפחה ברוכת ילדים, קיבל, אפשר לומר, יותר ממני. ואז היו באים לכם ואני, והוא היה גוזר את התלושים, היה מקבל ממחסנים ממשלתיים לפי התלושים שהוא הגיש, כדי לספק את המלאי וכו'. השיטה הזאת, בלי שום ספק, היא צמיחה גם שוק שחור. כמו כל שיטה של צנע בכל הארץ בעולם, ברגע שאתה מטיל גזרות, יש בשוליים, יש גם שוק שחור. אבל לזכותם של האנשים שהחליטו, הייתי אומר שאם לא הייתה השיטה הזאת, רוב רובם של העולים לא הייתה להם נגיעה, לא מבחינה של כסף ולא מבחינה של ידע להגיע למזון, לאלף בית.
לא אהבו את השר, שר הקיצוב, דוב יוסף, אני אומר בלשון המעטה, לא אהבו אותו. לא אהבו אותו הוותיקים, החדשים ידעו פחות, הוא היה שר, שר ש, ש, לא אגיד צנוע, אבל שר ש, ש, הוא לא היה פופולרי, מאוד לא. ובאו אליו ב-101 טענות, אני חושב שהוא עשה את עבודתו נאמנה. ובכן, זה עניין המזון. בשורת הנושאים שהייתי אומר שהיה צריך לפתור אותם מיום ליום, מיום ליום, בעיית המזון הייתה ראשונה. אם כי כל הבעיות באו בבת אחת, זה לא בא, אתה פותר את בעיית המזון, אך כך באה בעיית הדיור, אך כך באה, הכל נפל עלינו בבת אחת. הבעיה השנייה הייתה בעיית הדיור, גג מעל הראש. ובכן, מי שיאמר לכם שהייתה איזושהי תוכנית באיזשהו מקום, בסוכנות, לפני קום המדינה, לקלוט 1,000 איש ליום או מיליון איש בשנות ה-50, ואיך לפזר אותם ואיפה לשים אותם ואיך לשכן אותם, הוא מדבר דברי הבל. לא הייתה שום תוכנית מסודרת. היו רעיונות כלליים שמדינת ישראל, כאשר תקום, שעריה יתפתחו לעולים, וזה כל קיומה הוא בזכות פתיחת השערים, והעיקרון כזה, העיקרון של פיזור האוכלוסייה, צריך ליישב חלקי הארץ ריקים, בגליל, בנגב, אבל חוץ מדיבורים כלליים, לא הייתה שום תוכנית מגירה שאפשר יהיה לשלוף אותה ולהגיד, הנה באים בשנת 49, מתחילים להגיע רבבות אנשים, צריך לעשות את א' או ב' או ג'. כך שאלמנט האלתור היה אלמנט שהייתי אומר כמעט דומיננטי בנושא הדיור. ואיך התגברנו על זה? הדבר הראשון, ללכת בדרך ההתנגדות הקלה ביותר, זאת אומרת, ישנם דירות ריקות של פליטים ערבים שברחו, ובאים עולים, ייכנסו לדירות. זה זמין. כך שאם למשל באו ב-49 גולת יהודי בולגריה, כל הגולה הגיעה, וביפו עמדו אלפי דירות ריקות, זמינות ופחות או יותר, פחות או יותר ראויות למגורים, אז גולת יהודי בולגריה הגיעה ליפו. כך שאם היום, לאחר שנים, אומרים יהודי בולגריה התיישבו ביפו, והם, זה היה, לא היה מתוכנן. אחרי זה, זה נעשה עובדת חיים, ויש קשר בין יפו ויהודי בולגריה. אבל זה נגמר מהר. זאת אומרת, היו דירות ריקות ביפו, היו דירות ריקות קצת בירושלים, היו דירות ריקות קצת בחיפה, רמלה, לוד, זהו. לא הייתה שום כוונה להכניס עולים באותה תקופה, נדבר על 49, לכפרים נטושים. אבל המבנים היו לא מבנים, ומה שהמלחמה עשתה להם, אבל לערים כן, ואני מדבר בעיקר על הערים הגדולות. מהר מאוד זה נגמר. ואז הלכו לצד השני מחנות צבא בריטי. אם במסע ומתן, שאני זוכר אותו היטב, עם יגאל ידין וחבריו בצהל, מה אתם יכולים לתת לנו, לקולטים, כמחנות שאפשר לשקם בהם עולים. ונתנו. הבריטים השאירו לא מעט מחנות צבא מימי מלחמת העולם השנייה ואחריה, ונתנו כמה וכמה מחנות, לדוגמה מחנה ישראל. מול שדה התעופה, לדוגמה מחנות בג'וליס, לדוגמה מחנות בטירה על יד חיפה. המחנות לא היו, לא נבנו, ובוודאי לא היו, אף אחד לא תכנן אותם למגורי עולים. היו לרוב מה שקראו אז ניסנהץ,
צריפים ארוכים עם גגות כאלה חצי עגולים וקצר קטנים. אני כשהייתי בצבא הבריטי גרנו במחנות כאלה, לא היו, לא בשביל עולים. ואז שוב באילתור בנו מחיצות, אפילו בהתחלה לא בנו מחיצות, אבל כך התחילו לבנות מחיצות בצריפים הארוכים האלה, ושמו משפחה, 10 משפחות בתוך איזה צריף ארוך, עם שירותים משותפים כמובן. אבל גם זה נגמר מהר. צריך לזכור, אנחנו מדברים 49, 50, 51, באמת כ-1,000 עולים ליום, זאת אומרת 200-250 אלף לשנה. וזה נגמר מהר. ואז עברו לשיטת האוהלים. האוהלים, ואז כבר מחנות אוהלים של אחר כך כבר קראו להם מעברות, אני תכף נגיע למעברות. מחנות אוהלים. אז קודם כל המחנות האוהלים, לשים אותם באופן הגיוני קרוב לתשתית קיימת. זאת אומרת, אפשר למשוך איזה קו מים, או אפשר למשוך איזה צינור ביוב, או משהו קרוב לערים קיימות. נניח מחנות אוהלים גדולים מאוד על יד כפר סבא, שאגב בחורף של 50-51 שקעו בבוץ, הייתה שנה גשומה מאוד. מחנות באור יהודה, מה שאור יהודה היה חיריה וסקיה, מחנות אוהלים גדולים ברחבי הארץ, אוהלים מכל הבא ליד. לקחו מצהל, התחילו לקנות, הסוכנות לשליחים שלה נתנה הוראה, תקנו אוהלים, תקנו אוהלים. קנו אוהלים הודים גדולים, קנו אוהלים קטנים, ועל כל 20 אוהלים היה ברז והיו שירותים, כמובן לא בתוך האוהלים. אוהלים גדולים שמו יותר ממשפחה אחת, זה כבר היה לוקסוס ששמו משפחה באוהל, וגם זה נגמר מהר. זה נגמר מהר, ואז המציאו אילתור של בדונים, זאת אומרת אוהלים קרועים, קרעי אוהלים שעשו מהקרעים, עשו קיר מבד וקרעו בו חלון, וארבע קירות כאלה נהפכו לבדון, והבדון היה מגורים למשפחה, אולי 4x4. והבדונים כבר התחילו להיווצר מעברות של בדונים, אבל גם זה נגמר מהר. ואז הגיע את הפחונים, שזה הדבר שאני וכמובן העולים של אותם שנים זוכרים בגדול. איך הגיעו הפחונים? כשנגמרו האוהלים והודיעו שאין לנו איפה לקנות יותר אוהלים, אז אשכול, זה אני זוכר היטב, אשכול קרא את המהנדסים של המחלקה הטכנית של הסוכנות ואמר, העולים באים 1,000 ליום, אין לנו איפה לשכן אותם, מה יש לכם במחסנים? ואז הם אמרו, יש לנו כמה אלפי טונות של פח גלי, corrugated iron sheets, שהם הוזמנו, סליחה, הם הוזמנו לרפתות וללולים. אז הוא אמר, תצאו לחדר השני, נותן לכם חצי שעה, ותביאו לי סקיצה איך אפשר מהפח הגלי הזה לעשות מגורים לאדם. והם חזרו עם סקיצה שארבע קירות מפח גלי שקוראים באחד מהם דלת, אחד חלון, וגג של פח גלי. אבל זהו הפחון. נולד, אני הייתי ברגע לידת הפחון כמובן, ולא רצפה איפה שזה ישנו. הפחונים האלה שהתחילו לקום מעברות של פחונים, של אלפי פחונים, למשל אם אני נזכר עכשיו ויזואלית במעברה ענקית בטבריה, אם היית מגיע מלמעלה אז למטה היה כאילו מראה גדולה, כאשר קרני השמש מתנפצים ממש מסבר את העיניים. הפחונים האלה היו קרים כקרח בחורף,
ולוהטים כמו כבשן בקיץ. ובפחונים האלה שיקנו אלפי משפחות של עולים בכל רחבי הארץ, ממעברת חלסה שהפכה לקריית שמונה ועד מעברת ירוחם בנגב, כל רחבי הארץ. זאת הייתה הבעיה השנייה, אבל אני שוב מזכיר, זה לא נפטרה בעיה אחת, הכל בא בבת אחת. והבעיה השלישית הייתה בעיית התעסוקה. הנה באים רבבות שמצטברים למאות אלפי עולים, ומה, במה הם עוסקים? רובם המכריע באו ללא פרוטה, אם זה שארית הפליטה ניצולי השואה מאירופה, ללא פרוטה. העלינו אותם חלק על אוניות מעפילים עם ילקוט על הגב. אם זה באו יהודים מארצות המזרח, כמו יהודי תימן, או יהודים מגולות אחרות, ללא פרוטה, או כמעט ללא פרוטה. במה מעסיקים אותם? ושוב, יש לזכור, בחקלאות כמעט ולא. זאת אומרת, ממש כמעט ולא. בקיבוצים הוותיקים, במושבים הוותיקים, זה שולי. זאת אומרת, לא חקלאות. תעשייה אין בכלל. זאת אומרת, לא לייצור, וגם, אם אפשר לקרוא את התעשיות של אז, הייתי אומר כך, בית חרושת שמן, בית חרושת נשר, מפעל סיליקט ללבנים על יד תל אביב, לודזיע משהו לגרביים, מפעלי ים המלח שעוד היו נעולים וסגורים ונדדו דרום, אבל נניח, זהו, זה הכל, זה הכל. זאת אומרת, התעשייה גם כן שולי, כך שנשאר איזה חלל גדול באמצע, לא חקלאות, לא תעשייה. לתוך החלל הזה מילאנו אותו בעבודות דחק. למזלנו, היו ברשות הקרן הקיימת וגם ברשות מחלקת האיור הממשלתית המנדטורית שנשארה, משהו נשאר, בעיקר הקרן הקיימת, היו מיליוני שיחים קטנים. ואז אמרו, יבואו העולים ויתעסקו בייעור. בייעור וגם בהכשרת קרקע. בהכוונה של מדריכים, בעיקר מהקרן קיימת, התחילו לעסוק בסיכול סלעים ובנטייה. סיכול ונטייה. עבודות קשות מאוד. קשות בכלל, גם היום, לא קל. אני נמצא במקום שאנחנו נוטעים בו היום, בנגב, עם כל המכשור המודרני, זאת לא עבודה קלה. ודאי בהרי יהודה או בגליל, שאתה מוכרח ליישר טרסות וסיכול, אחר כך לטעת, עבודות קשות. רוב רובם של העולים לא היו מורגלים, לא מיוצאי אירופה ולא מיוצאי עדות המזרח לעבודה כזו, הרוב המכריע. גם חלק לא לאקלים. השמש קפחה על ראשם בקיץ, בחורף בוץ בכל השטחים האלה. ונוסף על כך, השכר היה שכר דחק. עבודות היו עבודות דחק, והשכר היה שכר דחק. שכר נמוך, והגיע לרוב בפיגור. ועורר התמרמרות גדולה מאוד. אני זוכר שב-54, לאחר שבשנים הקודמות הייתי בעצמי עד לעבודות הדחק ולשכר הדחק, גם כשהייתי מדריך במושב, אני כשעסקתי בקנה מידה יותר גדול בלחיש, אמרתי לגזבר שלנו, אני יודע שהכספים מהסוכנות מגיעים בפיגור, מפני שאין, אז מגיע בפיגור. אז אני אומר לך שכל חשבון
שהוא שכר פועלים, תשים עליו מדבקה גדולה אדומה. ותקח אותו, תשלוף אותו מכל החשבונות האחרים, לקבלנים, לספקים, תשים אותו למעלה. מה שמגיע, קודם כל תפל בחשבונות האלה עם התווית האדומה. שזה שכר פועלים. גם אז לא תמיד, לפעמים פשוט הצינורות היו סגורים והכספים הגיעו באיחור. אני מספר את הדברים האלה, דברי הרקע, ואני דיברתי על שלוש בעיות קרדינליות, לפני שאני נוגע בבעיות של בריאות וחינוך וצורכי דת ותרבות. לפני זה, אם כבודו ואם אתם שואלים אותי במה אני חושב היום היה ראשי יחד עם השכול נתון כל אותם השנים, בבעיות בריאות? לא. בבעיות חינוך? לא. היה נתון בבעיות האלה, עוד אוניית דלק, עוד אוניית חיטה, עוד פחונים, עוד בדברים האלמנטריים. אבל אנחנו לא הסתלקנו מלראות גם את הבעיות האחרות, משההתעניינות שלכם היא בעיקר בבעיות האלה של סעד, בריאות, חינוך, טיפול. אני רק בדברי הקדמה רציתי לומר שהיו בעיות שהיום נראות כאילו, מה זה, מה, במה התעסקתם, בלהביא אבקת חלב, או באוכל, או בדיור. עכשיו, אולי ברשותכם אני אגע בבעיות אחרות, כפי שראיתי אותם דרך העיניים אז. וכן, הייתה בעיה שהגיעו, אני מדבר בעיקר בשנת 49-50-51, עולים ללא הכוונה, שאתה נניח אתה גומר את עליית שארית הפליטה ואז אתה פותח עלייה מעיראק או מתימן. זה בא באופן לא מתוכנן לפי דברי הנביא, ממזרח ויזרח ומערב וקבצך, אבל זה בא באמת גם ממזרח, גם ממערב, גם מצפון, גם מדרום, בבת אחד, בעיקר בשנים הקריטיות האלה של 50-51, גם עזרא ונחמיה, גם עליית יהודי תימן, גם עליית יהודי בולגריה, גם המסה של שארית הפליטה, ההצטברות הזאת, שכבר בסוף שנות ה-50 זה איכשהו התחיל ויסות, אבל בשנים האלה שאנחנו מדברים, ואלה השנים שאתם עוסקים בהם בעיקר, העלייה הגיעו, הייתי אומר, שיטפון של עולים מכל המקומות. כמו שבנושאים של דיור ותעסוקה עסקנו באלתור, גם בנושאים בכל נושא ונושא, האלתור היה, האלתור ותושייה היו המכוונים אותנו. למשל, לא היה, אני אתחיל דווקא מבעיה חברתית, וזה כבר מתקרב, אני חושב, לנושא של עליית יהודי תימן. לא היה לנו, אני מדבר לנו, לאנשים שעוסקים בעלייה וקליטה, לא היה, למה להגיד לנו, לא היה לי שמץ של מושג על המבנה המשפחתי, האנתרופולוגי, הסוציולוגי של עליית יהודי תימן, אבל לא רק עליית יהודי תימן, עליית יהודי מרוקו, או עליית יהודי בבל, או המבנה של המיוחד של עולי קורדיסטן. לי, לא, המעיד בפניכם, לא היה מושג על, על, על המבנה הזה. הרבה יותר מאוחר למדתי גם בצורה מסודרת, אבל כשאני באתי לאחר 11 שנות צבא, קודם מלחמת העולם השנייה, אחר כך הצהל, לא עסקתי בזה, לא היה לי מושג, וגם לא לחבריי. ואנחנו מתוך חוסר הידיעה, גם לא היה לנו למי הרבה לפנות, לא זמן ולא אפשרות. אני למשל נזכר שאני נעזרתי וביקשתי מישראל ישעיהו
זיכרונו לברכה, מישהו היה קרוב יותר שהוא יעזור, ואנשים אחרים מעולי תימן הוותיקים או מעולי בבל הוותיקים. אבל זה נעשה די שולי. חוסר הידיעה במבנה החברתי של גלי העלייה הביא אותנו לידי כך שאנחנו ללא ספק גיששנו כמו עיוורים באפלה. זה בעניין החברתי. כך ניקח את העניין הדתי. אנחנו היינו צריכים לעסוק עם מנהגי דת ומסורת של גולות מארבע כנפות הארץ, שונים זה מזה. ושוב, מתוך חוסר הגיעה, בהתחלה אני זוכר היינו פותחים איזה, במושבים שעסקתי בהם, איזה בית כנסת, מושב, אתה שם בית כנסת, המבנה, כל מזמני, כך קבוע, ובמושב הזה יש 25 משפחות ממרוקו, 25 משפחות מיוצאי תימן, 25 משפחות מיוצאי הונגריה, ואתה עושה להם בית כנסת אחד, ושלום על ישראל, לא שלום על ישראל, לא שלום על ישראל, אתה יוצר בבת אחת מוקד של מתח ומריבות בלתי פוסקות, מפני שיהודי הונגריה הם מתפללים כאילו הם רוקדים שם צ'רדש, ויהודי תימן יש להם נוסח שונה ושונה מיהודי מרוקו. אתה מוכרח לפתוח שלושה בתי כנסת. אפשר להיכנס באמצע ולשאול אותך שאלות, כיוון שאתה עוסק בענייני דת, האם שמעת על אינצידנט, או אני לא יודע איך לקרוא לזה, שנכנסו אנשים מסוימים, אני לא יודע לאיזה חוג שייכים, וקיצצו בפאות של ילדים מילדי תימן, וזה היכה גלים בכל אלה שהיו מעוניינים בענייני דת, ויצאה שמועה שרוצים להעביר את ילדי תימן על דתם על ידי האקט הזה. ושכתוצאה מכך, או אולי זה היה חלק מתהליך שכבר היה קודם, היה מאבק בתוך המחנות. אנחנו מדברים בעיקר על מחנות עין שמר וראש העין, שהיו כנראה הגדולים ביותר. של עולי תימן. של תימנים. כן, על זה אנחנו מדברים. אבל זה לא היה כאילו סגור לגבי אחרים. היו שם גם עליות אחרות שאני לא רוצה להגיד הסתננו, או שבמקרה הכניסו אותם כי היה מקום ריק. אבל היה מאבק על כיווני החינוך שצריך לתת לילדים בתוך המחנות. אתה יכול להגיד דברים מסוימים בקשר לעניין הזה? אני לא יכול לומר בספציפית על ראש העין או עין שמר. אני יכול לומר כללית, לחזור ולומר שהדוגמאות שאני נתתי ממושב מסוים בגדול הם היו ברחבי הארץ. זאת אומרת, חיכוכים ומריבות בלתי פוסקים על רקע נקרא לו דתי, נקרא לו חינוך דתי. כאשר אתה שם במעברה אחת, כפי שאתה אמרת בעצמך, אתה שם עולים מתימן, ואתה שם עולים נגד הונגריה, מאיזה ארץ אירופית, אתה בעצמך מביא את המריבה לפתח המקום. זה לא רק בענייני דת, זה גם בענייני מזון, גם בענייני אלה לא אוהבים את המזון של אלה ואלה לא אוהבים את המזון של אלה, בכל נושא ונושא. אם אנחנו
זה מתוך כוונה טובה, אני רוצה שלא לא יובן אחרת. אנחנו לא הרבבנו בכוונה. זאת אומרת, הכוונה הייתה שהנה יהודים באים מארבע כנפות הארץ, קיבוץ גלויות, זהו תם, אבל רק כעבור כמה שנים אנחנו נוכחנו, אני בלחיש כבר יישמנו את זה, שאם יש מושב של עולי תימן, אנחנו נעשה אותו הומוגני. אם יש מושב כמה שלושה קילומטר משם של עולי מרוקו, נעשה אותו הומוגני. וכל חמישה, שישה מושבים, אנחנו נקים מרכז כפרי, ששם ייפגשו בעניינים כמו תחנת טרקטורים, או רופא, או רופא שיניים, או איזה דברים שהם משותפים, אבל שלא יהיה חיכוך יומיומי שיביא למריבות חברתיות ותרבותיות. אבל באותו נושא, אבל לחזור לקטע שאני הזכרתי, האם היה כדבר הזה שאחרי שהיה מאבק על אופי החינוך במחנה או במחנות השונים, שהיו לקטעים מסוימים של היישוב מוסדות שבהם חינכו ילדים מאותם קטעים, נגיד בתי יתומים או דברים דומים לאלה, ושהגיע הזמן שמי שיצגו את הזרמים האלה הציעו לקחת אל תוך המוסדות שלהם ילדים מהילדים שהיו במחנות, ועל ידי כך לשפר את מצבם של הילדים. אני לא אומר את זה על סמך מדע מוצק, אני אומר את זה על סמך כל מיני עדויות ששמענו. אני אומר כך, אנחנו בסוכנות מאוד נעזרנו במוסדות עליית הנוער, שהם היו חלק אורגני, זאת אומרת מחלקה גדולה ומפוארת, שהיו לה מוסדות מקודם, לפני קום המדינה, ואנחנו נקלטו במוסדות עליית הנוער באותן השנים כמה שהם יכלו, גם במוסדות של עליית הנוער פרופר, זאת אומרת מוסד שהוא סוכנותי, וגם בשלוחות שלהם, בעיקר בקיבוצים, שהיו להם שלוחות, גם הם יכלו לקלוט. עליית הנוער נכנסה למעברה ושאלה או הציעה לשלוח משם איקס עשרות ילדים, נערים, למוסדות עליית הנוער, או מוסד כמו שפיה נאמר, או קיבוץ שקיבל את זה כשלוחה של עליית הנוער. אני חושב שהתיאור הטוב ביותר, לפי דעתי האמיתי ביותר, הוא של אלי אמיר בספרו תרנגול כפרות. אני אומר את זה משתי סיבות. אלי אמיר היה, כשאני ברבות הימים הייתי סגן שר הקליטה, הוא היה עוזרי, ואנחנו מאוד התיידדנו. אני עודדתי אותו לכתוב על ילדותו ונעוריו בדיוק באותן השנים, מפני שהוא בא עם מבצע עזרה ונחמיה, ולקחו אותו מהמעברה, עליית חיפה, לקיבוץ משמר העמק. והוא כותב בצורה מאוד ברורה, לפי דעתי אמיתית, מה עבר על ילד כזה מבית דתי בקיבוץ משמר העמק. את הטוב ואת הרע, את הקשיים ואת הגשר שנוצר. הוא לא יורק לבאר שהוא שתה ממנה במשמר העמק. הוא כותב על קשיים נוראים של הילדים האלה בלבוש, כולל בכיסוי ראש, מול קבוצת נוער, ילדים בני הקיבוץ. בכל, אין דבר שלא היה בו פער. אז
לשאול. כאשר התגשמה, אני לא רוצה לקרוא לזה תוכנית, כאילו שזה היה על הנייר בדיוק עם כל הפרטים, אבל כאשר התגשמה המגמה הזו להוציא ילדים ולפזר אותם בתוך מוסדות של חוגים, חוגים עליית הנוער ואחרים, האם אלה שעסקו בזה לא נתקלו בקשיים מצד ההורים שסרבו לתת לילדים ללכת? אני מתוך סיפורים מכלי שני, אני מניח שפה ושם כן. אני חוזר ואומר, אני לא עסקתי בזה ישירות, אבל אני מניח שבמקום, לא, אם אתה שומע את אלי אמיר וחבריו, אז לא כפו על ההורים עם שוטרים, אבל היה מצב סוציו-אקונומי שהביא את אב המשפחה עם משפחה ברוכת ילדים, כאשר באים אנשי הסוכנות שהם היו הסמכות, הם באים ואומרים, תראה, אנחנו מבקשים או מציעים ששני ילדים מתוך השבעה אנחנו ניקח אותם או נביא אותם לקיבוץ ושם יהיה להם יותר טוב ומזון אחר ותנאים אחרים וחינוך אחר. אני בוודאי שבמקומות היו התנגדות, אבל אני לא יודע שזה עמד מול הצורך הסוציו-אקונומי להגיד בבקשה, טוב, תעזרו לי, יש לי משפחה ברוכת ילדים. אגב, כותכם יכולים להביא במובן מסוים את העניין לשנות ה-90 עם העלייה האתיופית. אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה היום, אבל מוסדות עליית הנוער היום, אנחנו ב-90, דבר על העלייה ב-95, 94, 93, אלפי אלפי ילדים מהעלייה האתיופית הוצאו במרכאות ממשפחותיהם ונקלטו באלפים במוסדות עליית הנוער. זאת אומרת, חזרו על אותו הסיפור שהביאו אלפי אתיופים למחנות זמניים או לבתי מלון או משהו, ואז באה עליית הנוער, במקרה זה אותו אלי אמיר שנעשה מנכ״ל עליית הנוער, אותו אלי אמיר וחבריו באו לזה ואמרו, אנחנו מוכנים כמה אלפים של ילדים אתיופים לקחת למוסדות, והתמלאו המוסדות, כולל מוסד שאני זוכה להקימו בניצנה בנגב, בעולים אתיופים. אני לא רוצה לדבר על האתיופים, אבל אני פשוט, זה מביא אותי לתמונה שהייתה אז. הגבלה, כן. הגבלה, כן. זה כבר בשנות ה-90. אני אבל ברשותכם רוצה לגעת בעוד אספקט אחד ששייך גם לעולי תימן וגם לקבוצות. אבל אולי, בבקשה. אולי נסיים על האספקט הזה. בבקשה, בבקשה. אני רק אבקש כוס מים אם אפשר. הנה, יש. יש, תודה רבה. תודה, בבקשה. אני יכול להבין את הבעיות שהטרידו את אלה שטיפלו בדבר, וגם בעניין חינוך הילדים בתוך המחנות, ואיך עושים את זה וכו'. אבל כאשר התקבל הרעיון של לפזר חלק מהילדים לקיבוצים, לדוגמה, או למוסדות של עליית הנוער וכו', מה שמעניין אותנו בתוך השטח הזה של העיסוק שלנו, אם הייתה איזה לקיחה של ילדים בלי הסכמת ההורים, או לפחות אם אמרו להורים, תראו, אין לכם ברירה, אתם צריכים לתת אותם, תראו, אתם משפחה גדולה, לא יכולים לקיים אותם, תיתנו לילדים ללכת, אנחנו רושמים את זה. זה גם כן מעניין אותנו, האם רשמו את זה,
ובכל זמן שתרצו אתם יכולים להיות בקשר עם הילדים. אני נותן רק בתור תיאוריה דוגמה, ורוצה לדעת אם באמת היה דבר כזה, או אולי היו רעיונות כאלה, אנחנו ניקח את הילדים בלי ידיעת ההורים, כי אנחנו מתכוונים לטובה, רוצים לשפר את מצבם, לשלוח אותם לקיבוץ, שהם יהיו כמו ילדי הקיבוץ, ועם ההורים נטפל, או שנגיד להם שהילדים מתו, או משהו כזה. לא, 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 ודאי לא לקטע האחרון. לא, לא שאני יודע, לא שאני יודע. אתה יודע משהו על הקטע הקודם? אני אמרתי לכם, בנוגע לקטע הקודם, אני הייתי משוחח עם אנשי עליית הנוער. אני לא עסקתי בזה ישירות, אבל אני הייתי משוחח עם אנשי עליית הנוער, והם אומרים שהם בשידול ובהשפעה על ההורים הגיעו איתם להסדרים שאת הילדים ייקחו. חס וחלילה, אני לא שמעתי באנשים שאני, שוב, אני לא אומר שאני דיברתי עם כל אלה שעסקו בעניין, בכלל לא. אני אומר עם האנשים שאני דיברתי איתם, לא שמעתי אף פעם שבאו וחטפו בכוח ילדים וניתקו אותם מההורים. בזה אני לא אומר שלא היה בשולי עליית הנוער או באלה שעסקו מישהו שהיה רע לב, אני לא אומר את זה, אבל כללית חס וחלילה זה לא היה עניין של חטיפה, זה העניין של שידול, ואז הקשר בין הילד בקיבוץ או במוסד עליית הנוער ובין ההורים שלו היה קשר נורמלי, מסובך מאוד, מפני שאני שוב מפנה לתרנגול כפרות, מפני שהנער או הילד לאחר חצי שנה או שנה בקיבוץ התחיל לקבל איזה שהם נורמות וערכים שנראו להוריו במעברה בכלל לא מעל מהדן. הרי כל עניין תרנגול כפרות הוא מביא תרנגול, אם אתם זוכרים את הסיפור, הוא מביא תרנגול מהקיבוץ להורים, וזה בשבילם טרף ופסול. הנער הזה, הילד הזה לא מבין, ופה התרנגול כפרות. הייתי רוצה אולי שתתייחס, כשאתה מדבר על ילדים, נערים, להתייחס לגילאים. על איזה גילאים אתה מדבר? במוסדות עליית הנוער... כאן הוא מעניין גם תינוקות, גם... לא, לא, אני... תתייחס בדברים שלך. בבקשה. אני... לי, מה שידוע לי, זה גילאים כיתות א', ב', ג' והלאה, ויותר. לא, במוסדות עליית הנוער, זה מה שידוע לי. לא לקחו מה שאתה קורא... תינוקות, הם לא בנויים לזה, בכלל לא, בכלל לא, הם בנויים לילדים מכיתות נמוכות של בית ספר עד גילאי אמצע התיכון, מה שאנחנו קוראים היום חטיבת ביניים, הם לא בנויים בכלל. המוסדות שהיה לי קשר איתם, שוב, בזה אני לא אומר שפה ושם בתוך הייתי קורא לזה המהומה הגדולה, לא היו איזה מוסדות של מוסדות אחרים שהתעסקו בתינוקות, לא דרך מוסדות עליית הנוער, הם בכלל לא בנויים בזה. אולי ברשותכם אני אגע באיזה נושא שאני חושב שהוא קרוב להתעניינות שלכם. אני מקווה שמה שנתתי את הרקע הכללי הוא גם כן יש לו משקל. עכשיו העליות כפי שהגיעו לא כולן הגיעו מסודרות, כמו למשל עליית יהודי בולגריה. לקחתי בהתחלה, יהודי בולגריה, קרוב לכמה רבבות, קרוב ל-50,000, קמו ועלו, מה שהייתי קורא אמבלוק, והגיעו אמבלוק. העליות ממקומות אחרים באו קרעים, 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 קרעים. גם על ידי יהודי תימן, גם העלייה
מבבל, גם העלייה של חלק משארית הפלטה באו קראי משפחות. וצריך את זה טוב מאוד להבין מה קרה כאשר הם נחתו, אם זה מאוניות או מאווירונים. הרי אני נזכר בעיקר בשדה התעופה כאשר מגיעים מטוסים, כמעט באותם השנים, אם זה מגיעים מעולי בבל, עזרא ונחמיה, או מגיעים במרבד הקסמים מעולי תימן או מארצות אחרות. אני כבר לא אומר שהמנגנון, אולי כדאי להגיד כמה מילים, המנגנון הקולט מהשדה למעברה, וכך הסידור במעברה, היה מנגנון, גם לא יכול היה לקבל שום אימון ושום הכוונה ושום הכשרה. זה היה מסע ומעש. אז מגיעים האווירונים, וזה אני כבר כן נזכר, אני שוב לא עסקתי באווירון עצמו, אבל הייתי שם עשרות או מאות פעמים. מתחיל הרישום, ומסתבר שהמטוס בבגדד או בעדן לא עשו להם סדר שם, ואמרו משפחת כהן על שלוחותיה עולה. עכשיו בבקשה נמלא את המטוס עם בני משפחת כהן המורחבת נאמר, ובבגדד עם בני משפחת לוי אתם תעלו. ירדו מהמטוסים שברי משפחות, גם כהן וגם לוי וגם חדד וגם מזרחי וגם ככה וגם ככה וגם ככה. יותר מזה, היו מטוסים שהגיעו ובהם לא רק שמשפחה מורחבת, נניח 50 איש עולה ביחד, אלא גם בני זוג. כאשר שאלו מר אברהם לוי, אשתך, או להפך, האישה לא הייתה אולי באיזה מטוס אחר, אולי הגיע או הגיע. ומתוך המצב שאני תיארתי קודם של ההקמה המבוהלת של המעברות, היו מקרים לא מעטים שהבעל נשלח למעברה אחת, וכעבור יומיים באה אישה וילדים, ובתוך האי סדר הזה היא נשלחה למעברה אחרת בכלל, ואחר כך היה צריך להקים מנגנון מסורבל ומסובך ולא תמיד יעיל בכלל להביא אותם מחדש. זה איחוד משפחות מחדש של צריך להבין את הנושא הזה. אחר כך היה עוד נושא שקשור, בבקשה. רציתי שוב להיות בטוחה, האם הפילוג הזה בין המשפחות, שאני מתארת לעצמי שנעשה באקראי ולא במכוון, האם הוא היה גם אצל העלייה התימנית? בוודאי שכן. בעיקר אתה רוצה. אני רוצה לומר, הרי אנחנו, סליחה, לא מעט בעלייה התימנית הוא בלט מאוד. מדוע? מפני שהעלייה הזאת נעשתה הרי בהסתר. המטוסים הסחורים, החכורים, הלא ישראלים, לא חיכו לשיירות האלה, המופלאות האלה שעושות את דרכן במשך שעות וימים, ומסדרים אותם לפי סדר. הסדר היה אחר לגמרי. הסדר היה מטוס עומד, ממלאים בו, מי שישנו, יכול להיות שהחלק של המשפחה נמצא מרחק של חצי יום או יום או יומיים, והמטוס עולה והוא נוחת בישראל. מי שישנו במטוס הזה מועבר לשמר נאמר, וכעבור יומיים או שלושה במטוס אחר. זאת אומרת, העלייה של יהודי תימן הייתה עם כל ההוד שבה, הייתה כל כך קשה
וכל כך מתטלטלת שהיא הגיעה לעדן בצורה לא מסודרת. ואני ברשותכם אביא את העניין של עליית יהודי אתיופיה, שכבר שם אני הייתי בתפקיד מבצעי, שהגיע דרך סודן. אני לא מדבר כרגע על, על, על העלייה הזאת שהגיעה בבת אחת, אבל העלייה שהגיעה דרך סודן. אבל עדיין, עוד בקשר לעלייה של התימנים, הזכרת את חברת התעופה הזרה. נכון. זאת הייתה חברה אמריקאית. האם ידוע לך במקרה פרטים על אותה חברת תעופה? האם ידוע לך אם החברה הזאת הגיעה להסכם עם ממשלת ישראל להעביר את העולים לפי משקל ולא... עם הסוכנות, לא עם ממשלת ישראל. כן, לפי משקל ולא... לפי ראש. ולא לפי ראש. לא, לא ידוע לי. ממש לא ידוע לי. ממש לא... אני שומע פעם ראשונה... כי שמענו גם עדויות מעטות וגם ממקורות אחרים ששקלו את האנשים... אני לא שמעתי על זה. לכן גם הורידו מהם את כל הנזמים והשרים וכו'. אני פעם ראשונה שומע את זה עכשיו. קשה לי לתאר שעשו לפי משקל של אנשים. את העולים מאתיופיה גם העלו ב... לא, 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 לא. על העולים מאתיופיה... כן, אני לא אומרת לפי משקל, אבל בעצם הרי גם עקרו את המושבים מהמטוס כדי להכניס יותר עולים. בעלייה הגדולה, המוטסת. אבל קודם, ברשותך, אני מדבר על דבר אחר. אני מדבר על דבר אחר שהוא לא דומה. אז בקשר לחברה האמריקאית לא ידוע. לא, לי לא. אני לא מעלה על הדעת, אבל האנשים שעשו חוזים עם הסוכנות, עם החברה האמריקאית, הם בנמצא, והחוזים ודאי בנמצא. לי לא ידוע על כך, בכלל לא. אבל אני רוצה בכל אופן להביא את ההגבלה עם העלייה מסודן. מפני שפה ראשית כבר הייתי בתפקיד מבצעי, שנית הייתי גם מורה של העולים שבאו דרך סודן. הם הגיעו קראי משפחות בדרך של אלפי קילומטרים בארץ אויב, ובדרך מתו אנשים לא מעטים. תלמידים ותלמידות שלי היו בוכים בכיתות בחימר באמצע השיעור, מפני שהאימא איננה או אבא איננו או אח איננו. אז ראשית מתו אנשים בדרך. שנית, הגיעו, חלק הגיע באפיסת כוחות, אז הגיע, וחלק אחר נשאר עוד. הגיעו עולי אתיופיה, בדומה לדעתי לעלייה מתימן, שהגיע גם כן בצורה, קורא לזה קרועה, קראים לא מתוך רצונם הרע, אלא מתוך הדרך הקשה. אני לא יודע על שתי עליות כל כך קשות בדרך שלהן כמו עליית יהודי תימן ועליית יהודי אתיופיה. אבל יהודי תימן הגיעו לנקודת המוצא במשפחתיות, הם הגיעו משפחות, גם קראי משפחות. טוב, אני הרי לא הייתי שם, הייתי פה. הייתי פה על יד המטוס. סליחה. המטוס בא, ושם כבר יש חסר. לא הכל בא במשפחות מסודרות, אלא יש חסר באנשים שיורדים מהמטוס. אולי אני... עוד אני משהו. רוצה... בבקשה. אנחנו רוצים גם להכניס קצת סדר בנושאים שמעניינים אותנו. אז ככה, העליות והדרך שבהם באו, אם הם היו שסועות או לא שסועות, לא מעוררות בעיות בקשר לגניבת ילדים. חס וחלילה. אלא היו שניים או שלושה מקרים לפי העדויות שאנשים ניגשו אל המטוסים, אל העולים שירדו מהמטוסים, שניים או שלושה מקרים, וחטפו ילדים מידי מזרועות אמותיהם כשהם יורדים מהמטוס. כן, וברחו לכיוונים מסוימים והאימהות רצו אחריהם. יש עדות אפילו על
פגיעה, זאת אומרת בניין מסוים שהיה קרוב למקום ירידת הילדים, ששם הכניסו פגיעה, כן, שהכניסו ילדים לאינקובטורים או לעריסות. זה אמרה אחת הנשים שרצה אחרי מי שחטף את הילד שלה, והנה היא נתקלת, טוב, לא פגיעה, זה לא משנה, תינוקות, בסדר. ו היא ראתה את האיש או את האישה נכנסת אל תוך הבניין הזה, וכאשר היא הציצה בדלת היא ראתה אולם או חדר גדול מלא הריסות הריסות עם תינוקות. אז זו דוגמה אחת, ואנחנו לא יכולים להוציא מתוך כלל המקרים שמובאים בפנינו איזה מקרה משתייך לדברים האלה. לפי זיכרוני לא בא אף הורה ואמר אני מחפש את התינוק שלי שנגנב כאשר ירדתי מהמטוס. ייתכן שיש לנו מקרה אחד או שניים, אבל לחזור למחנה עצמו ולאו דווקא לבעיות של הטיסה. פה אנחנו מעוניינים לדעת אם התגשמה התוכנית הזו של קצת לפזר מתוך הילדים למוסדות של עליית הנוער, שאנחנו דנו בעיקר בתינוקות, ועל זה אתה לא יודע שום דבר. אנחנו דנים בבעיה שמתעוררת מכל העדויות, והיא שתינוקות נלקחו ממשפחות שגרו באוהלים בכל מיני טענות, או שהתינוקות היו חולים, או שאמרו שחורף קשה ולא צריך להשאיר את הילדים באוהלים. 50-51. כן. והכניסו אותם לבתי תינוקות שהיו במחנות, בטיפול של אחיות, או אחיות מוסמכות, או מעשיות, וכו'. ותחת השגחת רופאים, אני לא יודע אם כל הזמן או לא. סיפור הוא שהנשים היו צריכות ללכת להניק את התינוקות באותם בתי ילדים, וכל אישה כעבור 3-4 ימים שהיא הניקה, למחרת היום האחרון שהיא ראתה את הילד, אמרו לה שבמשך הלילה הילד מת. והתשובה הסטנדרטית הייתה, כאשר הם ביקשו לראות את הגופה, לראות איפה ואיפה קברו, אמרו להם אנחנו כבר עשינו את הכל, קברנו וכו', ולא יכולים לתת לכם את מקום הקבורה. ומאז הילדים לא שבו אל ההורים. זאת הטענה של ההורים שאנחנו שומעים אותה כמעט יום ביומו. והשאלה היא, טוב, אני שם את השאלה מתוך ההיסוסים והרעיונות שלי. השאלה היא לא כמו השאלה שלי היא לאו דווקא כמו שההורים חושבים שגנבו את התינוקות כדי למכור אותם לאנשים שרצו לאמץ תינוקות, אלא שאולי המוסדות המטפלים בדבר רצו לגאול את הילדים נגיד מהקשיים שהם היו בתוך האוהלים ולתת להם חיים יותר טובים.
ואני אומר על זה, את זה על סמך דברים שקראנו בכיתה העיתונות, שכותבים דבר כזה, למשל הממשלה, כותבים דווקא, נדמה לי הממשלה, כי לא ידעו שזה דווקא המוסדות, הממשלה עברה על החוק כאשר היא לקחה ילדים ללא הסכמת ההורים כדי לגדל אותם, לחנך אותם וכו', כדי לתת להם חיים יותר טובים. כלומר, המטרה הייתה טובה, אבל הממשלה עשתה מעשים, השתמשו במושג מתנשאים, ללא התחשבות בהורים, ללא הסכמת ההורים, וזו עבירה שלא הייתה צריכה לעשות. משהו כזה, אני נותן את זה באופן כללי, כדי לשאול אותך, ואם אתה לא יודע, אז לשאול אותך אם שמעת על דברים כאלה, ומה שמייחד באופן מיוחד את הסיפור כולו, זה שאותה התשובה ניתנה בכל מקום. זאת אומרת, בכל בית ילדים במחנה עין שמר, בכל בית ילדים במחנה ראש העין, בבתי החולים נתנו את אותם התשובות. כאשר נשלחו ילדים מבית הילדים, מפני שהם היו חולים, לבית חולים, אני נותן לדוגמה רמב"ם, או נגיד לבית... לא היה קיים. רמב"ם של היום. רמב"ם של היום, שקראו לו... קראו לו... בית החולים הממשלתי. או שקיבלו ילדים לבית החולים הדסה בראש העין. ומשם... היה שם סניף. הייתה שם שלוחה. כן, כן. הייתה שלוחה. ו... עדים רמזו שהילדים שלא נלקחו בחזרה נשלחו לסניף של ויצו שהיה בשולי המחנה. אבל זה... אני אשתדל לנו... אגב אורחה, ש... זה עושה רושם שהייתה הוראה לכל אלה שטיפלו בילדים ושעסקו בזה, הוראה אחידה להגיד את אותם הדברים בכל מקום. שמענו אפילו בבית חולים דג'אני על תשובות כאלה, שהילד מת וכבר קברו אותו וכו'. האם אתה יודע משהו על זה? האם שמעת? האם אתה יכול להוסיף לנו איזה... בבקשה. אז, קודם רק כל... להוסיף תודה אחת. דיברת על רישום. זה קשור עם, עם הבלגן של הרישום. אז הייתי רוצה, מכיוון שהתחלת לדבר ולא המשכת, אז בקשה, אם היית יכול לתת לנו בקשה, את הפרובלמה בקשה. של הרישום של ילדי תימן, שאולי הוא בקשה, כרוך בקשה, בעניין. בקשה. אז אולי מילה אחת על העניין הזה של חטיפת ילד על יד המטוס. אני הייתי, אני לא יכול לספור עכשיו, הרבה מאוד פעמים על יד המטוסים. אני לא זוכר שום דבר דומה לזה. בזה לא אמרתי שהאיש שאמר את זה, האישה הם משקרים. אני רק, ויכול להיות שיש כאן קורלציה. ברגע שמופיע סגן השר או אשכול איתי ביחד עם פמליה של, אז זה לא מתרחש. אני לא אמרתי שהאיש שיקר. אני אמרתי שאני באותם פעמים רבות שהייתי ליד מטוסים, לא היה מעז מישהו, נניח שהיה מישהו עם איזה כוונת זדון, אני לא יודע, אבל נניח שאל, הוא ודאי לא היה מעז כשבא השר לרוץ למטוס. אני לא מדבר מדברים שראית במו עיניך, בתפקיד שלך. לא, מישהו היה מספר לי, לא, מישהו היה מספר לי. אז זה העניין הזה של החטיפה מעל יד המטוסים. שוב, יכול להיות שהיה איזה חורש רע שהתגנה ועשה את זה, אני לא יודע. בעניין הרישום, שזה קשור לזה, שזה בעיה בירידה מהמטוס. אני פה רוצה לומר על חוסר הידיעה שלנו, של הרושמים. וצריך לזכור שחלק גדול מהרושמים,
הרי אמרתי קודם כל שגם אני לקיתי בחוסר ידיעה על המבנה המשפחתי, הרושמים בוודאי וודאי, וחלק מהם היו אנשים שהם בעצמם היו עולים די חדשים בארץ. זה נוגע לעניין, קודם כל לעניין הזה שלא הגיעו אמבלוק, אבל נוגע גם לשמות המשפחה. אני אומר לכם שהרישום לפי שמות של עולי תימן, אבל לא רק של עולי תימן, היא גרם לבלבולים מאין כמוהם. הרושם לא הבין מה שהעולה אומר לו ולמי הוא שייך ומה השם הפרטי ושם המשפחה, למה זה בדיוק שייך. אני אתן דוגמה מוחשית מאוד, אמנם לא מעולי תימן, אבל בעיה דומה מאוד. כאשר אני הלכתי, התנדבתי לגור עם, ולהיות המדריך של עולי קוצ'ין, ובלילה הראשון אני קיבלתי רשימה, ומולי עומדים כ-50 משפחות של עולי קוצ'ין על ילדיהם בחושך בלילה בנבטים, ואני קורא שמות אברהם אברהם, ויוצאים ארבע אנשים. היינו צריכים לחלק להם נעלי עבודה ומכנסי עבודה, ארבע אנשים. אליהו נחמיה, יוצאים חמישה אנשים. אליהו נחמיה, אליהו נחמיה, אליהו נחמיה. ואנחנו, בכמה שזה לא נראה היום משונה, אנחנו קראנו אברהם, עד היום כשאני בא וזה כבר זקני הדור, כולנו כבר לא צעירים, אז יש, אומר לי אחד, אני אברהם אברהם גימל. אחד אומר, אני אליהו נחמיה דלת. היינו צריכים לתת להם איזה סימון. זה היה לא מעט עם עולים שהפוקדים האלה, הפקידים, לא ידעו מה, את מי הם רושמים ומי שייך למי. זה בנוגע לעניין הרישום, וזה גרם לבלבולים לא קטנים. דבר נוסף ששייך למחלות, עליות הגיעו עם מחלות. העלייה של שארית הפלטה הגיעה עם מחלות איומות ונוראות, בעיקר שחפת פתוחה, סימנים של טיפוס ומחלות נפשיות קשות מאוד שלא היינו רגילים אליהם. אני יודע מפני שעסקתי בהפלה כמה שנים, ואני יודע מה הגיעו משארית הפלטה בניצולי שואה כמה חולים. אתה אומר שארית הפלטה הכוונה לאירופה כמובן. כן, כן, בוודאי, שארית הפלטה ניצולי השואה. עליות הגיעו עם מחלות ותחלואות שספציפיות להן. אני מוכרח שוב להביא את עולי קוצ'ין. הייתה נטייה לא להעלות את עולי קוצ'ין בכלל, מפני שרופאים של הסוכנות שהגיעו לקוצ'ין לפני העלייה אמרו שיש להם מחלת פילריאזיס ואלפנטזיס. פילריאזיס זה מחלה של תולעים מיקרוסקופיות שנכנסות לכדוריות הדם, והן מקטינות את כוח החיסון ואת כוח החיות של החולה. זה מחלה של המזרח הרחוק, וזה גורם לאלפנטזיס, שהיא מחלת הפיל, שאו היד צבא או הרגל או השד או... והיו רופאים שאמרו לא להעלות, וזה הגיע עד בן גוריון ואמרו להעלות. אבל כשאמרו להעלות, אמרו, זה כבר נאמר ככה בחצי, ואמרו בסדר, אנחנו נעלה, אבל ניקח מושב לא כל כך קרוב ליישובים אחרים, ובחרו את נבטים, שלא הייתה דימונה ולא היה כביש לים המלח, והיא הייתה מזרח מבאר שבע, מנותקת מהכל, לא היה שום דבר. כך שאפשר להגיד במובן מסוים שזה הייתה איזה מין קרנטנה. לא אמרו את המילה הזאת. ואז אני אמרתי, אני אלך ואגור איתם. זה עבר אחרי תנאים היגייניים וסניטציה מסודרת. זה לא קורה. אנשים בריאים לגמרי. עכשיו דבר אחרון, שעם הילדים בעיתות מצוקה. אני אתן דוגמה של מעברת כפר סבא ענקית, שאנחנו קיבלנו הוראה בחורף 50-51
שאם צהל לא ייכנס למעברה הזאת, אני חושב שלעוד 2-3 מעברות יהיו שם מאות מקרים של מוות וטביעה. מוות? יתבעו אנשים בתוך הבור. טביעה, כן. ואת הפיקוד על העניין הזה קיבל אלוף יוסף אבידר, והוא הקים מטה צהלי שגדודים וחטיבות שלמות נכנסו למחנות והוציאו את האנשים מתוך האוהלים, בעיקר מחנות אוהלים, כאשר הם עד הברכיים ולמעלה כבר בתוך מים ובוץ, ולקחו את הילדים הקטנים ושמו אותם לחוד. הם היו הראשונים שלקחו אותם. אני לא אומר שבכוח לקחו מהאימהות, מפני שזה היה קטסטרופלי, אבל אני זוכר שלקחו את הילדים הקטנים הראשונים למקומות יבשים, בתוך המושבה, בתוך כפר סבא, בכל מיני מקומות. כך שאני הרי לא אומר שלא היו מקרים שלקחו תינוקות בעיתים של חירום מתוך המעברות, ודאי שכן. אבל פה אני מוכרח לענות על השאלה, אם אני יודע שהיו מקרים מסודרים שלקחו תינוקות בצורה מסודרת ומאורגנת מתוך טענה כזו או אחרת שיהיה להם יותר טוב, אני לא יודע. אני לא יודע. אז אני אולי רוצה לומר איזה מילים, אולי יהיה לכם עוד איזה שאלות, אבל אני רוצה לומר איזה דברי סיכום. זאת אומרת, אתה מדבר שמדיניות לא הייתה כזו. לא, חס וחלילה. אבל יכול להיות שהיה... יכול להיות, הרי כמו שאמרתי עם המטוסים, יכול להיות שבשולי המפעל הזה של קליטת מיליון יהודים היו אנשים שהיו להם כוונות כאלה או אחרות, בדרך כלל ממה ששומע מכם קורא בעיתונים, כוונות זדון, שהיו אנשים בשולי המפעל הזה שעשו מעשים שלא יעשו. אני לא יודע. בוודאי שאני, אם היה צריך להישבע, הייתי נשבע. אמרת שאני צריך להגיד רק דברי אמת. לא הייתה מדיניות כזו שאני יודע עליה, ולא יכלה, הייתי אומר ככה, לא יכלה להיות מדיניות בנושא כזה בדרגים גבוהים שאני לא הייתי יודע עליהם. זאת אומרת, נניח שאשכול ויוספטל, וזה לא פחות מאלה, שהם דיברו בשעות שאני לא ידעתי ולא הייתי עד, אני הייתי שם 20 שעות ביום איתם. זאת אומרת, לא, הייתי בשר מבשרם. לא הייתה מדיניות כזו, אבל אני רוצה לומר אולי בכמה משפטי סיכום. אני אמרתי, ואני חוזר ואומר, במפעל הגדול של העלייה והקליטה של כמיליון יהודים נעשו שגיאות רבות שאני עמדתי עליהן, ואם היה זמן וזה צריך סימפוזיון של סוציולוגים, אפשר להמשיך ולדבר עליהן. היו כולן מתוך חוסר ידיעה וגישוש באפלה. את הסוציולוג הראשון שלקחנו לאחר 5 שנים שידענו שאנחנו עושים טעויות, לא ידענו בדיוק איפה, היה בחבל לחיש. לקחתי סוציולוג ואנתרופולוגית, והם ישבו והתחילו לתת לנו שיעורים באלף בית במה אנחנו עוסקים. נעשו שגיאות, אין צל של ספק, ובחיר השגיאות האלה אנחנו משלמים עד היום. אני לא כך רוצה להיכנס לעניין ה-DDT, זה עוד סיפור שנעשה. אולי אתם רוצים לשמוע את דעתי על הנושא הזה. זה לא עלה אצלנו. סליחה? זה לא עלה אצלנו. לא עלה אצלכם, טוב, אבל נעשו שגיאות. ואחרי זה, כשאני בא לפני ציבור, לא לפני ועדה מכובדת כמו שלכם, לפני ציבור של מורים, שאני מורה של מורים, והמורים הם בגילאי 40-50, מורות, מורים, ואני מגיע איתם למשל לעניין המזון.
חלוקת התלושים והמזון, ואני שואל את המורות והמורים, אתם, כמה מכם גדלו בבתי ילדים או בבתי ספר בשנות ה-50? ומרימים, בדרך כלל כשאתה בא ל-100 מורים, 70 מרימים את הידיים. אני אומר להם, אתם לא נראים רע. נראים לא רע. זאת אומרת, מה אני רוצה לומר? שמיליון עולים שנקלטו, בלי תוכנית, בלי תוכניות מגירה, מתוך אלתור, לא רעבו ללחם, ואנשים לא הגיעו לפת לחם, במובן של הדברים הבסיסיים. מיליוני השתילים שניטעו בעבודות דחק קשה מאוד, היום הם הריאות של המדינה, מחורשת טל ועד החורשות בירוחם. כך שאני, היות והרבותיי אשכול ויוסף טל אינם, ואני עד, אני מעיד גם בשמם ששגיאות נעשו, ולדעתי המפעל של העלייה והקליטה של המיליון בתנאים של המדינה של אז היה לדעתי המפעל הגדול ביותר שעשתה מדינת ישראל, עם כל השגיאות, כולל הקמת משרדי הממשלה, כמעט הייתי אומר, אם לא היה יושב כאן אלוף, הייתי אומר כולל הקמת צהל.